אנחנו עומדות ועומדים כאן בכנסת ישראל, עליה השתלטה כנופיה שבמדינה מתוקנת הייתה בכלא. בגין... בגין 1391 איש ואישה שנרצחו בגלל המחדל שהם אחראים לו. הממשלה הזאת, שעל ידי האסון הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל, שהחריבה ביהירותה עיוורת את הנגב המערבי. הממשלה הזאת, שהחריבה עשרות יישובים, יצרה עשרות אלפי פליטים, אלפי נרצחים, היא עדיין יושבת בעמדת ההנהגה ומדמיינת שיש לה מנדט מוסרי, ערכי או מקצועי לנהל את מדינת ישראל. חברי הממשלה וחברות הממשלה, זה כתב האישום האזרחי שלי נגדכם. אתם הגברים עם החליפות שמצטלמים לחורבות החיים שלנו בקיבוץ כשאנחנו פליטים במערב בים המלח. אותו קיבוץ שכך רגליכם לא דרכה בו מעולם, אבל זה לא הפריע לכם לקרוא לנו בוגדים. בבגידה שלנו את האומה עדיין ניצבת האדמה שספגה את הדם שלנו שנשפך עליה בנערות יחד עם הדמעות שיורדות ללא הרף. אנחנו הבוגדים, אלה שבנו גן עדן על אדמת הנגב במשך 77 שנים. אנחנו הבוגדים שאוהבים את המדינה הזו בלב ובידיים. גם הבוגדות שנחטפו ונרצחו במאבק על החיים והגנה על הילדים שלהן שהקריבו את חייהן, גם הן אוהבות את המדינה. בעיגן שלהם, הבוגדות שתמיד חזרו הביתה, שהביאו ילדים באהבה אל תוך ומתוך האדמה שלהם והאמינו לכם כשאתם אמרתם מורתה. אנחנו הבוגדות שעמדו לבד מול נכים מחבלים, לבד כשהחזקנו ילדים דלת, ידית, כשדיממנו למוות, כששמענו את השכנות שלנו נשחטות. איפה הייתם? כשצעדו אותנו, כשהתחננו לעזרה, כשרצחו אותנו במיטות שלנו. אני אגיד לכם איפה לא הייתם. בבארי, כשחולצתי תחת אש בחצות הליל עם שלושה ילדים ועולמנו עולה באש, לא הייתם. כשהחזקתי שלושה ילדים כמעט 20 שעות כשהגיהנום נפתח עלינו. כשהאימהות התחננו על חייהן, לא הייתם. כשקברנו 90 איש ואישה בקברים זמניים, לא הייתם. כשנזרקנו בלי כלום אל תוך העולם, כשאנחנו פליטות בבית מלון, כשכל מה שהיה לנו הוחרב, כש-136 איש ואישה יושבים בשבי, איפה אתם? נכשלתם. בגדתם בנו. הפקרתם אותנו למותנו ועולמנו הפך לאבק במשמרת שלכם. אתם צריכים ללכת. אתם לא מייצגים אותי? אתם לא מייצגים את היהדות, הדגל, האדמה, העם, האלוהות או העתיד. ואם יש ישות אלוהית שמניעה את העולם הזה, היא עומדת כאן לצידי ובוכה יחד איתי על מה שעשיתם לנו, יחד עם כל האמהות והאנשים מבוכה. ההישארות שלכם בכיסאות שנקנו בדם היא חרפה לדורות של עם ישראל. אתם לא מנהיגים, מנהיגות מאחדות סביבן את האנשים שלהם באהבה ובחזון משותף, בחמלה ובהקשבה, בכוח פנימי ובברכת שמיים ואנשים. אתם רק ממיתים הרס ומוות. לא עוד. אנחנו נתקן את מה שהרסתם. אתם תיקחו אחריות, תבקשו סליחה ותלכו הביתה. הביתה! הנגב,
המערבי, הנגב המערבי, לא עוטף עזה, הנגב המערבי יאמר את דברו. תודה לכם.